מה אנחנו חוגגים היום? 25 שנה, תכף נגיע למקום, עוד לא הגענו. כמעט לאותה נקודה, כניסה לחרמון, קופות החרמון. היינו קצת יותר למעלה שהתחלנו. ומה הביאנו לכאן? חברון אומר לי שזה בדיוק עכשיו. אתה יודע, יום לפה, יום לשם, אבל זה התקופה. שהחרמון היה עם קצת שלג בפסגה. מדהים. ואז התעקשנו לעלות עם האופניים עד לאזור של הקו שלג והתחלנו להתגלגל עד לאילת. ההבדל הוא נראה לי היום לעומת פעם שאז ברחב שרחבנו על האופניים לא הצלחנו כל כך לדבר. נכון, אי אפשר לדבר עם אופניים, זה רק בעצירות ולא עשינו הרבה עצירות. היום אנחנו מצליחים להשלים הרבה פערים. אז עכשיו אנחנו נתחבר לשביל הגולן ובעצם נעשה השלמה למסע שלנו, שכבר לא יהיה מקופות החרמון אלא יהיה מפסגת החרמון עד לאילת, באיחור של 25 שנה, אבל זה יהיה בכיס. זה שלנו, זה כבר אף אחד לא ייקח. משהו בגובה הזה ובלבן הזה שמתחיל להקיף אותנו מכל הכיוונים שממסטל. נתנו לנו שלג באפריל, באמצע אפריל, לא הרבה אבל זה מספיק יפה בשביל לצבוע פה את המדרונות ולהגיע ביחד לפסגת החרמון עוד כמה מטרים. צלם את עצמי כל מסוים. יש שם מי שהוא חושב עלייך, מי שהוא אוהב אותך נורא, יש שם. April 15, 2023. אין קץ לילדות, מתקרבים לקצה המסלול, פסגת החרמון הישראלי. טננה, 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 טננה. I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy. לא קר ואין רוח. חלפו 25 שנה, אמר את זה על פסגת החרמון. זה המסע שלי. עוד מסע שהתחיל לפני 25 שנה כאן בקופות החרמון. הלו חייל, לאן אתה צריך להגיע? נביאתים, כן. טוב, היה לנו סוויץ' בעלילה, מצאנו טרמפ מושלם.
אבל משום מה הווייז שלח אותו לא דרך נווה עתיב, או לא משום מה, אז אנחנו נשארנו במסעדה, אולי יהיה לנו טרמפ, ואולי נמצא קלה.